כאן אלירן דה-אלקטריקה. האמא האלקטריקה. האמא האלקטריקה הישראלי. ומה, איך ההתרשמות? וואו. מדהימה. מדהימה, מדהימה. בוא רגע נלחץ רגע על הגז. שלט עצור. שלט עצור אבל. שלט עצור, רגע. נכון, יש לנו פה שמאלה. אנחנו נעשה את זה בהמשך. אבל האוטו בולם חזק. ונעיץ חזק. נעיץ חזק. אני מבקש מהקהל לשבת בשקט. סליחה, הקהל גם רוצה להביע את רגשותיו. הקהל לא משתתף בסרטון זה. תהיו יפים ותסתמו, תראה איזה יפות אנחנו. שים שמאלה, שים ימינה, ימינה. אוקיי, עכשיו תה, רדי? רדי. אחד, שתיים, ו... תה, תה. אומייגאד, אומייגאד. אמא. זה סילון. שלום לכל הצופות והצופים, משה דה אלקטריק ישראלי. יש לנו היום נהג אלירן, גיסי מישראל בא לבקר, והוא נוסע בטסלה מודל 3, אנחנו עכשיו, ובמודל Y כבר מספר ימים. עשינו סרטון על נסיעה ב-FSD, באוטונומי, אנחנו נוציא אותו בימים הקרובים, אבל אני רוצה לשמוע את אלירן, ההתרשמות שלו מרכב טסלה. מודל 3, מודל Y, מי אהבת מהירות, מה שבא לך על זה? בוא נתחיל עם המודל Y, שהוא הדגם הגדול יותר, מבחינת נוחות. הנוחות היא מאוד מאוד טובה, זאת אומרת, בהשוואה למודל 3, אז הישיבה היא יותר גבוהה. קודם כל הוא רכב יפהפה, המודל Y. גם בארץ שראיתי אותו, מאוד מאוד התרשמתי, אבל כשאתה יושב בו ונוסע בו, יש לנו פה תזכורת, הרמזור התחלף. אהבת את זה, נכון? זה דבר מדהים. אהבת את זה. שגם אם אתה עסוק רגע בדיבור או... או מסמס, שאתה לא אמור. שזה אסור. אז פתאום יש צפצוף קטן שאומר לך, הרמזור התחלף. יש פה דברים קטנים שהם קטנים גדולים. דיברנו עליהם בימים האחרונים פה, כן. מתחילת הביקור שלי כאן, שאני רואה ונחשף לאוטו, זה למעשה לראשונה, וזה גם הנהיגה הראשונה שלי בטסלה, אז... עכשיו, דיברנו הרבה על ה-regeneration, הרגנרציה, נכון. על הנהיגה בפדל אחד. מה ההתרשמות? אתה פה, כיוונת את זה פה למקסימום. כן, הכי אגרסיבי. דיברנו על זה, וזה פשוט דבר מדהים. אני הולך כאילו להגיע הביתה ולנסוע. תלו. פה צריך לתת להם לעבור. לתת להם את הזכות. כן, השמאלה, כן. שמאלה באמריקה זה קצת מסובך. סע. סע. הרגנרציה. אז הנה עכשיו למשל, אנחנו בכביש של 80 קמ"ש. בוא ניתן לו קצת תאוצה. בוא נרגיש את זה. נייס, אה? מדהים, מדהים, מדהים. עכשיו אנחנו מאיטים ברגל אחד, והוא יורד מ-100 קמ"ש, ואם אתה לא תעשה כלום, הוא פשוט יעצר. הוא פשוט יעצר. יעצר, כן, לגמרי. זה פשוט כיף. צריך פשוט רגע מתרגלים לנושא הזה, ואי אפשר כאילו פשוט לעשות, לנהוג בצורה אחרת. מה שהיינו רגילים תמיד גז ברייק, זה פשוט להרים את הרגל, והאוטו עוצר. זה מטלטל. זה שינוי באמת מדהים. שאתה פשוט רק אם מרים ומוריד את הרגל מהפדל, כמו שאמרת, אז במקסימום הרכב פשוט עוצר בצורה טובה. אתה פשוט לא צריך לעשות כלום. הרכב מרגיש מאוד מאוד בטוח בנהיגה וגם בבלימה. מאוד מאוד נוח. התאוצה... היו כבר לדעתי אין ספור דיבורים, סרטונים בנושא, אבל גם כחוויה ראשונית. להרגיש את זה. להרגיש את זה, זה מטורף. הרכב פשוט מדביק אותך אחורה, אבל גם כשאתה מאיץ והאוטו נוסע מהר, אתה מרגיש בו מאוד מאוד בטוח. זאת התחושה. שאתה מאיץ, אבל מאוד מאוד יציב ובטוח. זה... עכשיו, לירן נשוי לאחיינית שלי, יש להם 3 ילדים מדהימים, אז אני מאמין שמן הסתם, אם היית צריך לפרור, היית בוחר במודל Y, בגלל התא המטען העצום. יותר מרווח. הרבה יותר מרווח ונוח וגבוה. ישיבה יותר גבוהה, כן. כן.
לא שזה רע. לא, ממש לא. היית מתפשר. הייתי, נראה לי שהייתי מתפשר גם על זה. כן, אבל המודל Y יש לו הרבה יותר... יש לו לוק אחר, יש לו... זה וואו. כן, זה משהו. אבל גם פה זה... עכשיו, אחד הדברים שאנחנו מדברים עליו בסרטונים שלי זה הכל הרעיון של העדכוני תוכנה, שהוא כל הזמן מתעדכן ומשתדרג עם הזמן. שזה... זה קונספט... בדיוק, דיברנו על זה כאילו בהשוואה לרכב שרכבים אחרים, אם זה חשמליים או... דלקיים. דלקיים, אז... או כשאנחנו לוקחים את הדבר הזה שנקרא טסלה ולחשוב שזה כל הזמן מתעדכן, כמו שאתה קונה טלפון ואתה עושה לו כל הזמן עדכוני גרסאות, אז זה מדהים. כאילו, אם אני הייתי צריך לבוא לקחת ולחשוב קדימה לטווח ארוך איזה רכב אני רוצה, אני רק אציין פה בהערת שוליים קטנה שאת הרכב שקניתי את הג'ילי למעשה קיבלתי מהחברה שאני כן. עובד בה, זו לא הייתה בחירה שלי. זה לא, זה רכב יוצא מן הכלל. זה רכב יוצא מן הכלל, כן, זה כאילו, זה לא פה... הנה, לפנינו יש מודל Y, יש לנו בדיוק אותו צבע. נכון. אותו צבע. צבע יפהפה. אז אם אני הייתי מהבחירה האישית שלי יבוא ויכול אולי לרכוש רכב אחר, אז משהו בריאה לעתיד מבחינת עדכוני גרסאות ומשהו שקנית והוא מתפתח איתך, הוא מתפתח עם הזמן, אז אני חושב שהייתי בוחר בטסלה. זה טוב שאתה נהגת כמה... בדיוק. חוויתי... יש לך את החוויה, יש לך מה להשוואה. יש מקום להשוואה. יש מקום להשוואה, אקזקטלי. עכשיו דיברת, אלירן, מקודם דיברת על הכבדות של הרכב, היציבות. מרגיש... מרגיש מאוד מאוד יציב. אני לא יודע, כאילו, נסעתי על רכבים אחרים בחיי, כמו שאמרתי, מרביתם רכבי בנזין. וגם היום שנסעתי על הג'ילי, אני חייב להודות, זה לא מרגיש אותו דבר. והאוטו הוא אפילו, הוא הדגם הוא יותר קטן קצת בהשוואה לג'ילי. אז... מרכז הכובד. מרכז הכובד. באמת, זה... אני מרגיש כאילו עטוף, כאילו. זה חוויה שאני... תמיד חיפשתי את ההרגשה הזאת מבחינת בטיחות לילדים, למשפחה. זה מרגיש כאן מאוד מאוד טוב ובטוח. אורייט, אנחנו תכף נגיע לסוף הסרטון. אז רק אני רוצה להגיד לכם, אנחנו הוצאנו סרטונים על הנהיגה האוטונומית, על הג'ילי עצמו, טסלה מודל 3, מודל 1, ובגלל שאלירן הוא נהג טוב, אנחנו ניתן לו את הרכב מחר ליום שלם, בלעדיי. אז אתה מתרגש? מאוד מאוד מאוד. מאוד מתרגש, that's great. אוקיי, חבר'ה, אם יש לכם שאלות, זהו, אלירן נהג, בעל רכב ג'ילי, ג'יאומטריסים, שנת 2023, קיבל אותו לפני חודש, כמה יש עליו? בקושי 5,000 קילומטר. אפילו לא. אוקיי, אנחנו נדבר עליו בנפרד, כי זה באמת רכב יוצא מן הכלל. אנחנו בעד כל הרכבים החשמליים דרך אגב, אבל זה טוב הפרוספקטיב הזה. תודה שצפיתם, ושישימו לי לייק, מה אתה אומר? רצוי מאוד אפילו. שיתמכו בערוץ גם. בוודאי. אבסולוטלי, למה לא? תודה שצפיתם. תודה חברים. ניפגש בסרטון הבא. היה כיף גדול משה, תודה. בכיף.